יותם גרשוני היה טייס במלחמת לבנון השנייה ונפצע במהלך התנגשות מסוקים. לאחר הפציעה הקשה הוא החל לשחק טניס וזכה במדליית זהב במשחקים הפרלימפיים באולימפיאדת לונדון 2012. בשבוע הבא הוא יעמוד בהר הרצל וישיא משואה בסימן מורשת של חדשנות. אנחנו עם האלוף הפרלימפי נועם גרשוני, שלום רב. שלום שלום. אז איך הגבת כשהודיעו לך שאתה הולך להדליק משואה בטקס הממלכתי השנה? האמת שלא הייתי בארץ, הייתי בקנדה. זה היה 6 בבוקר, במקרה קמתי כנראה בגלל הפרשי השעות, וראיתי שיש לי מיליון שיחות שלא נענו, וביקשו שאני אחזור דחוף, והתקשרתי ואמרו לי שאני מועמד להיות מדליק משואה. אז כמובן, התחיל לדפוק לי הלב, מאוד מאוד התרגשתי, ו... היה בי איזה 20% חשד שאחד החברים שלי עובד עליי, כי זה הכי מתאים לחברים שלי לעשות דבר כזה, אז אמרתי שאני לא אספר עדיין לאף אחד עד שתתקבל תשובה רשמית, כי אני לא יכול להגיד לאמא שלי, אמא, אני אולי מדליק משואה, ואז בסוף לא, כאילו זה הכי... כן. לא יכול לעשות דבר כזה. אמא עברה מספיק בגללי. אז בכל מקרה חיכיתי עם זה כמה ימים, התבשלתי וחיכיתי לחדשות טובות, וביום ראשון לפנות בוקר, ראיתי חזרה לארץ מניו יורק, עדיין בלי תשובה סופית, וכשנחלתי פה בארץ חיכו לי 7,000 הודעות, והבנתי שכנראה משהו קרה, ו... כן. ככה גיליתי. כן. ואימא שלי גילתה מוויינט, מסתבר. אבל... כן. אתה כבר יודע מה אתה הולך לומר על הבמה? וואו, אני עוד... אני רק עוד מנסה להקל בכלל גם את ההתרגשות ואת הכבוד הזה, שאני עוד... הדברים עוד קצת מעורבבים לי בראש. אני יודע בגדול את הכיוון שאני רוצה ללכת אליו, אבל ניסוח ספציפי עדיין אין לי. גם יש מגבלה כזאת של כמות מילים די מועטה, אז אני מנסה עוד לראות איך אני מצליח להכניס את כל מה שאני רוצה להגיד. אבל כן, זו התרגשות מאוד מאוד גדולה, ואני מקווה שאני אצליח באמת להביע את מה שיש לי להגיד בזמן שיש לי שם על הבמה. כן, אתה באמת מעורר השראה בכל כך הרבה אנשים, אבל אני מניחה שבסופו של יום זה ממש לא פשוט לחיות עם הקושי היומיומי הזה, עם הניחות והמגבלה הפיזית, וגם להרים את עצמך בכל יום מחדש. קשה לי להגיד שאני השראה, אבל אני כן יודע שאנשים מצליחים להתחבר ויכולים להתחבר על הסיפור שלי, כל אחד מהסיפור שלו, אם זה משבר שהוא עובר, או איזושהי נקודה בחיים, איזושהי דילמה, או איזושהי צומת. ובחירה שאפשר לעשות. ואני חייב להגיד לך שאני עברתי תקופה מאוד מאוד קשה, ועברתי עליות וירידות, ועברתי נקודות באמת באמת נמוכות בחיים שלי, במיוחד בבית החולים, במיוחד בשיקום, בזמן שאתה מעכל בעצם שהחיים שלך לא יחזרו להיות אותו דבר. אבל אני, היום אני יודע כן להסתכל על הדברים הטובים שיש לי בחיים, זה באמת מה שאני חושב שאפשר לאמן וללמוד, ו... אני חייב להגיד שאני בתקופה מאוד מאוד טובה כבר הרבה זמן, ואין לי הרבה נפילות היום, אין לי הרבה נפילות במצב הרוח ובגישה, גם שהחיים שלי הם לא פשוטים, וכן יש דברים שאני לא מצליח ולא באים לי בקלות והכל, אבל האם אני באמת יודע להסתכל ובעיקר להעריך את כל הדברים האלה שכמעט איבדתי או שאיבדתי לתקופה מאוד מאוד ארוכה, אני יודע להעריך, אני גם יודע ליהנות מהם מהם יותר. כן. אז באמת שהחיים שלי הם, היום הם הרבה יותר טובים, והכבוד הגדול הזה שקיבלתי עכשיו, אני מסתכל על החיים שלי ב-12 השנים האחרונות, זו רכבת הרים באמת משוגעת, והיא הולכת להגיע לשיא שעוד לא היה, בהדלקת המשואה בטקס 70 השנה לישראל, זה שיא באמת, באמת שלא דמיינתי שאני אגיע לזה, ואני עוד רק מתחיל להקל בכלל את הכבוד הגדול הזה. מדהים. נועם גרשוני, נאחל לך להמשיך לכבוש עוד יעדים ופסגות חדשות. תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה רבה רבה לך.